Hello guys. Dunia he. Kêu si pai. Rồi dạp sani lang si pai ako muay taim. Isa sa kalam kai hobin. Dunia he. Nom ta. Civil dress hotel puyo Isa sa si. Oh này. Nop ta dunia hin kho. Do là tuy yong kong ki dap diu. Cái là lái tiếng lẽ la yong nó xạ thế thì nó khó là la cái xạ mấy thấy speaker họ dùng cần chụp in ấy chứ mà họ là aku này all là la xạ lôi là phải si phải họ là aku này all là imin hi all là hin sim penting di lung dial kan ini aja tabang ahe kawai ko ni guys saya lam kai ho ngen mà nôm riêng đi nôm đây mà mem selano sen kia màu phải cả cải bào đi mà masak eitan ok סלקתם? עוד לא? יש פה קשר, אבל הוא עדיין לא חזק מספיק. khảo can đàn mi thu mình khảo ý ti thắc khăn à יש פה קשר רציני. can đầm thì gọi là עוד חצי דקה. בוא. אני מצלם נו תעשו בחדש תעשו עוד פעם כן יאללה הוא צריך לעמוד ישר, רק אני ואתה גזים. באת לפה. הופה! אתה עכשיו לפה. לחיות כפיים לעצמכם, מי שלא הצליח, מי שהצליח. משימה אחרונה והולכים לאכול. במעגל, משימה אחרונה הולכים לאכול. משימה אחרונה. עושים הפוך עכשיו משחק אם הוא אומר אחורה. שמאלה. ימינה. שמאלה. אחורה. כפיים לעצמכם. guys זמן לאכול וואו אוכל אולי שכחתי. זמן אוכל רוצה להגיד לך הופעה היום בערב. זזו Hello guys. Hello guys. hello guys Guys? no guys hello guys hey guys טעים אוכל טעים יפה מי שהגיע אחרון צריך לרקוד. יש שם כיסא מי שהגיע אחרון צריך לרקוד.
כפיים, כפיים. עוד פה. טעים. טעים. מלא קיסריות שמשאירים האלה של הבית. איך הוספת את הנהגי משאיות? זה היה עכשיו, זה חשבתי להתנפץ את זה במקור. לא, אבל עכשיו זה צריך להיכנס. אם אנחנו, אתה יודע, לחימה לא זו. לא, אתם גיבורי ישראל, אני אומר באמת. כי הגבורה היא בכל מיני צורות. אתם דוד המלך, ואני... Hello guys, the hotel. זה מה שעשינו. המשחק. איפה? זה פה היה? פה זה היה. בוא. איך hotel hin? כן, אני בא. No me, si hotel đó này. Sao các chị mặn chọn này lắm đảo này từ này. רוצה או נחזור? יאללה בוא נלך, שירותים. לא.